חייב להביע הערכה גדולה, יש לכם תפקיד מאוד חשוב. צורך הוא כאן ועכשיו. דוקטור סיני אורן בא אליי עם המספר הבלתי יאמן של 500 אלף ישראלים שיסבלו בתופעות של פוסט-טראומה כאן ועכשיו. אני חושב שזה קשה להפריד בחשיבות ובמשמעות של, של העובדה שהכשרה כזאת קורית כאן במסגרת הרפואה הציבורית בישראל. כשאני נספק את זה בנתנים לחוץ, אני כאילו מאוד מרגיש כזה את ההתנוססות בתוך הכל, גם כזה אני נורא הרגיש להכל, בעצם גם המטפל עובר את אותו, כאילו, את אותו השפעה של ה-EMDR שהמטפל עובר. נסיתי בעצמי בעצם, מאוד מאוד עזר להיות מטפל, בעיקר בהרגשה שלא צריך, מה שלא צריך, כאילו להרגיש בנוח, פשוט לשבת ולהיות נוכח איתו. I don't see myself as a fixer. I don't know if any of you do, but I think our jobs are different and complex. But the most important thing of all is to be able to sit with people in their pain, and if possible, help them a little bit along the way.